יש סיפור ידוע בדברי חכמים ביידיש שקוראים לזה הרבה עם הציג, הרבה עם העז, שהיה צפוף למישהו בבית, הכניס אותו, הכניס עוד דברים, ואחר כך ציווה עליו להוציא, אז הרגישו את הבית המרווח. אנחנו פתאום הצטמצמנו למקום כזה, אבל דווקא זה נראה די נחמד להיות מצומצם יותר, במיוחד שביום הזה מתגייסים כ-30 בחורים שלנו, אז נעדרים כבר מבית המדרש, וביום, בימים הקרובים בתחילת השבוע כבר יתחילו את הפיזור ליחידותיהם. אז טוב, צריך רק להגביר חיילים באמת בבית המדרש המצומצם הזה, ובעזרת השם באמת יגדיל תורה ויאדיר גם בבית המדרש הקטן. לנו זה זיכרונות, נוסטלגיה גדולה של זה היה חדר האוכל שלנו, החדר האוכל הראשון, בית המדרש היה שם וזה היה חדר האוכל הראשון, וכאשר אפילו תה יש פה, לא יאומן. טוב, תודה. כאשר הקבלן גירש אותנו מהדירות, כי לא, הדירות לא היו מוסדרות, אז הוא זה, אז באנו, חצינו פה את חדר האוכל הזה, ובחלק הזה גרו פה 30 בחורים, גרו, ישנו פה במתחם הזה, ובית המדרש, וחדר האוכל היה מעבר לזה עם מחיצה, אז זה היה גם חדר אוכל וגם פנימיה וגם הכל, היינו כאן בזה, עד שהקבלן כמה ימים שכח, אז חזרנו לפנימיות, הוא גירש אותנו עוד פעם, עוד פעם חזרנו, וככה בסוף נקבענו, והיום אנחנו ברווחה גדולה, אבל צריך לזכור את העבר כדי לתת תודה לקדוש ברוך הוא על ההווה, ובעזרת השם כשניכנס באלול לבית המדרש החדש, המורחב, המשופץ, לא קרה שום דבר, רק התקרה, אבל בכל אופן נרגיש את הרווחה ואת מה זה, איזה בית מדרש גדול שיש לנו בזה. כן, למעשה אנחנו ערב ראש חודש אב. מה למעשה, נראית לשון הטור בתחילת סימן תף קוף נון א', תשעה באב, אין בדין יכולים לבטלו כיוון שהוכפלו בו הצרות. אין בדין יכולים לבטלו, הכוונה היא לעומת שלוש הצומות האחרות שרצו מטענים, לא רצו לא מטענים, זה כבר, זה תלוי בהחלטה של בית דין. בימינו כבר קיבלו עליהם גם את שאר הצומות. ומשנכנס אב ממעטים בשמחה. ובר ישראל דית לדינה בעדי גוי לשתמת מיני דריה מזלי, כלומר זה לא מזל טוב להתחיל דינים. וההלכות מראש חודש עד התענית, הממעטים בעסקים מלעיסה ולהיתן מלבנות ולנטוע, ומהרסים ואין כונסים, יש פה כמה וכמה פרטים, נטיעה של שמחה, דיון בטור מה בעצם נאסר, האם כל בעניין של שמחה אסור. כן, אז נבאר את המכלול. רק השאלה, שעון, אין פה שעון. יש פה שעון בזה? זה מאחרונית. טוב, בסדר, ניגע בו. תודה רבה. וזה, זה שלך או שזה? טוב, כי אני שמתי את שלי שם, אז תודה רבה. נבאר, הזמנים נחלקים ל... תכף נספור כמה. מ-17 בתמוז עד ראש חודש, שזה היום האחרון לפרק הראשון הזה, שבו יש כמה מנהגים, האשכנזים נוהגים לא להסתפר ולא לברך שהחיינו, כולם נוהגים לא לברך שהחיינו, אלה שני המנהגים העיקריים שיש בזמן הזה. מראש חודש אנחנו מתחילים מלהיכנס, מי שנכנס אב ומעטים בשמחה, אז יש את יום ראש חודש עצמו שעליו יש קצת ספקות, אחר כך יש שבוע שחל בו, שהשנה אין שבוע שחל בו, כי הטור כותב כאן, הטור כותב, אם חל תשעה באב, יום א', או בשבת ונדחה עד אחר השבת, מותר בשתי השבתות, בשבוע שלפעלה מותר, וכולי, אז אין שבוע שחל בו, זה מה שכותב הטור, גם כמובן שכן ערוך. אבל לדינה יש לנו ראש חודש, שבוע שחל בו, ערב תשעה באב, ותשעה באב עצמו ומוצאי תשעה באב. השנה הזאת זה קצת מתערער, מאחר ואין לנו שבוע שחל בו, אין לנו ערב תשעה באב, כי ערב תשעה באב זה שבת,
אין לנו גם את כל הדינים של מוצאי תשעה באב, כי מוצאי תשעה באב זה מוצאי עשרה באב הפעם, אז השנה זה מצטמצם להרבה פחות חלקים מאשר החלקים הרגילים. בכל אופן, משנכנס אב ומעטים בשמחה, המיעוט בשמחה הוא לא מיעוט מכל שמחה שיש, הוא מיעוט מה שכתוב כאן, מעטים במשא ומתן, בבניין של שמחה, לבנות בית, להתחתן, להרס, ואנחנו נוהגים כבר לא להתחתן ולא להרס כבר מ-17 בתמוז. רובם נוהגים, גם אשכנזים, גם ספרדים, כי לא מסמנה מילטה. אז בעצם ההתחלה, מה מתחילים היום? מתחילים היום ממעטים במסע ומתן, קניות, מחירות, אם יש יריד, הרבה שואלים אותי, ברוך השם, חתנים מתחתנים הרבה. אתמול התקשר איתי איש המועצה דתית שמטפל בתיקים, הוא אומר לי, מה אתה, כל התלמידים שלך מתרוקנים, הישיבה שלך מתרוקנת, הוא קורא בתיקי נישואין לישיבה. אמרתי לו, כולם באים לגור באלון מורה ומה זאת אומרת, אברכים והכל, בעזרת השם. בכל אופן, אז מה צריך להקפיד היום לגבי אשכנזים? לספרדים אין שבוע שחל בו, אז אין כלום, אבל אשכנזים אני קורא רק בקצרה מה שכותב הרמ"א, שאנחנו אשכנזים מחמירים. כן, ונוהגים להחמיר מתחילת ראש חודש לעניין קיבוס, אבל תספורת מי"ז בתמוז. נוהגים להחמיר שיטת הרמ"א מראש חודש לעניין קיבוס. קיבוס זה כולל לא רק קיבוס, זה כולל גם לבישת בגדים נקיים. כותב הטור בעניין קיבוס, אסור, אותם, אם קיבוס אסור, אסורים לספר ולכבס, ואפילו אינו רוצה ללובשו עתה אלא להניחו עד אחר תשעה באב, ואפילו אינו אלא חלוק אחד, אסור לכבסו וללובשו. וכן המכובסים מקודם לכן אסור ללובשן, ולא ללובשן אלא ללבוש, להציע בהם את המיטה וכו'. זאת אומרת, עיקר האיסור לאשכנזים היום זה קיבוס. ורחיצת כל הגוף, גם רחיצה, שולחן ערוך עצמו מביא כמה דינים. טוב, צורך, נוהגים שלא לרחוץ מראש חודש, ויש אין נמנעים אלא בשבת זו, זה לשון שולחן ערוך בתו קופנון א' סעיף ט' ז', יש נוהגים שלא לרחוץ מראש חודש, כלומר רחיצה. שני הדברים העיקריים שצריך לזכור היום, היום בצהריים לעשות מקלחות טובות, כי אחר כך כבר קשה לעשות מקלחות טובות כמו שצריך, עם מים חמים והכל. מקלחות מותרות, לא, שלא לשם תענוג אלא לשם רחיצה, ניקיון אפשר, אבל במים פושרים ובסבון לא ריחני וכמה וכמה מגבלות כדי לא להנות מהרחיצה, כי נוהגים לא לרחוץ. קיבוס, לחבס את כל מה שיש, לחבס היום, ומי שנוהג גם לגייס, שיגייס גם היום, כי גם הגיעות אסור, עד שקיעה לגמור את הכל. אז יכול להיות שזה ייקח קצת חלק מסדר אחר הצהריים, אבל אין ברירה, צריך, כדאי מאוד להקפיד על הדבר הזה, ומי שיספיק בהפסקת צהריים מצוין, מי שלא, אז שיזכור שצריך אשכנזים לחבס, וגם ספרדים להתרחץ רחיצה טובה. אחר כך, כפי שאמרתי, בארץ ישראל בחום אי אפשר שלא להתרחץ בכלל, אבל רחיצה של תענוג אסורה, ולחוץ במים פושרים, וכפי שאמרתי, בבגדים שלא הצלחנו לכבס אותם, האשכנזים יכולים לתת אותה מתנה לספרדי, וספרדי, אם הוא ירצה לכבס, יכבס, ואם הוא ירצה לתת אחר כך מתנה לשכן, לידיד האשכנזי שלו, אז גם אפשרי, אפשרות. בגדים מכובסים, שגם אותם אסור ללבוש, אנחנו נוהגים להקל, כמו שאני אומר, לקשקש אותם תמיד קצת על הרצפה, זה לא חייב להיות רצפה מאובקת ומלוכלכת, לקשקש אותם כדי לאבד את חדשותם, ובאופן כזה באמת ללבוש גם בגדים, כי שבוע שלם לא ללבוש בגדים חדשים זה ממש בלתי אפשרי, גם במיוחד שבת, עוד מעט שבת קרובה, אבל יש לנו שבוע שלם בין השבת לשבת, ובשבוע הזה ללכת עם אותו בגד, אם כי תמיד אני מספר בזמן הזה שיש פה משפחה, סבא של אחיה שמתגייס היום,
הוא סיפר שבמרוקו היו הולכים 3 שבועות, לא היו מחליפים בגדים בכלל, לא מתרחצים, לא מחליפים בגדים. במוצאי תשעה באב מורידים את הבגדים האלה, הבגדים היו נשברים מרוב זיעה ספוגה, כבר אי אפשר היה ללבוש אותם. אם היו נשברים, זיעה שנספגה ונלבשה, אבל זה היה המנהג במרוקו. אנחנו ברוך השם לא מחמירים כמו המנהג הזה, אבל בעזרת השם, מי שנכנס אב ומעטים, איך שאומרים החסידים, איך מעטים? בשמחה, אז בעזרת השם, גם זה יהיה לטובה.